שלום לכם צופים יקרים. והנה בשיחתנו היום נעסוק במסכת חייו של יוסף הצדיק. את היקף הדברים לא נוכל להגיע, אבל מעט אומרת התורה בפרשת וישב. וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. אומר רש"י, ביקש יעקב לשב בשלווה, קפץ עליו רוגזו של יוסף, לאחר שיעקב אבינו נמצא במסכת חיים לא קלה, לא פשוטה, עם הניסיונות אצל לבן והרדיפות מעשיו. עם כל זה, אמר הקדוש ברוך הוא, צדיקים מבקשים לשב בשלווה, לא דיין מה שמתוקן להם לעולם הבא, גם בעולם הזה רוצים לשב בשלווה, ישר קפץ עליו רוגזו של יוסף. היות שאומרים לנו חז"ל, כי אדם לעמל יולד על הפסוק, אדם בעולם הזה עומל, בכל מקרה עומל, יש יגיעה תמידית לאדם. ואשרי מי שמתייגע גם כן במערך המצוות של עם ישראל, שעל ידי כך קונה לעצמו חיי נצח. והנה אומרת התורה, אלה תולדות יעקב יוסף בן 17 שנה. כל מה שהרה עם יעקב אבינו קרה עם יוסף. יעקב אבינו זכה ל-12 שבטים קדושים. ויוסף, באותו זמן הוא היה נער צעיר, לפני שבנימין נולד. ואומרת התורה, וישראל אהב את יוסף מכל בניו, כי בן זקונים הוא לא, ועשה לו כתונת פסים. אהב אותו מאוד יעקב, היות שהוא בא מרחל אמנו. וכידוע, יעקב אהב את רחל. והוא בשבילה עבד אצל לבן 7 שנים, רק שהטעה אותו לבן ונתן לו קודם את לאה. אבל עבר עוד 7 שנים בשביל רחל, וגם זכה לרחל. מרחל יוצאים 2 בנים, יוסף ובנימין. והנה, אהב מאוד יעקב את יוסף. וכל מה שעשה, השתדל מאוד בשבילו. לימד אותו את כל התורה שלמד בבית שם ועבר, לימד את יוסף. עשה לו כתונת פסים. מה עשה? אומרים רבותינו, הוא עשה לו 2 פסים של בד שנקרא משי מילץ, ביד הימנית והשמאלית. התוספת הזאת כדי ליקר אותו, לכבד אותו. ואומרת התורה, ויראו אחיו כי אותו אהב אביהם מכל אחיו, וישנאו אותו ולא יכלו דברו לשלום. אומר רש"י, מתוך הגנות שלהם, ששנאו אותו, למדנו שאת השבח שלהם, למה? לא אחד בפה ואחד בלב, שמראים לו שהם מחייכים אליו ושונאים אותו בלב, אלא הראו ממש כך שהיו אמיתיים. שואלים רבותינו שאלה חזקה מאוד. מה הטעם שיעקב אבינו הוסיף ליוסף את 2 הפסים האלה? הרי ודאי זה יגרום קנאה. כל השבטים, כל הבנים רוצים את האהבה של האבא הגדול יעקב אבינו, שנקרא הבכיר שבאבות, היה צדיק יסוד עולם. ופתאום האבא הגדול עושה תוספת של בגד ליקר אותו לאחד הבנים. ודאי שזה יגרום קנאה. ואומרים רבותינו, לעולם לא יטיל אדם קנאה בין האחים. שהתגדגל הדבר, בגלל זה ירדו אבותינו למצרים. למה הוסיף יעקב ליוסף? איזה טעם, פלא פלאים, אומרים המפרשים. יוסף בשבילו נפקע ים סוף, שנאמר בתורה, וירא הים וינוס. מה ראה משה רבנו, כשעם ישראל יוצא ממצרים, מגיעים לים סוף, משה לקח את הארון שבו היה טמון העצמות של יוסף. ואיך שראה הים את העצמות של יוסף, ישר נפקע. יעקב אבינו רואה את זה. רואה שעתיד הים סוף להיבקע בעבור יוסף. מה עושה? עושה לו סימן בדבר. כשאנחנו נמצאים ביום ראש השנה, אנחנו עושים את הסימנים. לוקחים תפוח וטובלים אותו בדבש, ואומרים יהיה רצון שתהיה לנו שנה טובה כדבש. מתוקה כדבש. למה עושים את הסימן? בואו נגיד את זה. יהי רצון שתהיה לנו שנה מתוקה, כדבש, בלי האכילה. למה הסימן הזה של האכילה? שביהדות יש דבר מיוחד. כל דבר שעושים לו סימן, הוא מתקיים. רצה יעקב אבינו לעשות ליוסף סימן שיתקיים את מה שהוא רואה ברוח הקודש, שעתיד הים להיבקע בעבור יוסף. מה עושה לו? עושה לו כתונת פסים. אם נקרא את המילה פסים, 4 אותיות האלו, נחלק אותם 2. פס ים, הכוונה חציית הים. הוא סימן לו בבגד עצמו את חציית הים שיבקע בעבורו, בעבור העצמות שלו בזמן שעם ישראל יוצא ממצרים. לכן לא חשש יעקב לקנאת האחים.
ואומרת התורה, ויחלום עוד חלום אחר ויספר אותו לאחיו. יוסף חולם חלום ועוד חלום, ויאמר, הנה חלמתי חלום, והנה השמש והירח, ואחד עשר כוכבים משתחווים לי, ויספר אל אבי ואל אחיו. ויגער בו אביו, ויאמר לו, מה החלום הזה אשר חלמת? הלא נבוא אני ועמך ואחיך להשתחוות לך ארצה? הרי השמש, הירח, זה הכוונה, זה יעקב, בכביכול רחל, וכל הבנים, כולם משתחווים אליך? ויקנאו בו אחיו, ואביו שמר את הדבר. אמר, החלום הזה הוא לא פשוט, שמר, שמר לזכור את מה שהוא חלם. ואומרת התורה, וילכו אחיו לראות את צאן אביהם בשכם. והנה, יעקב אבינו אומר ליוסף, יוסף נשאר בבית, אמר, לך תשאל בשלום אחיך שנמצאים בשכם, אם הכל בסדר איתם. ויוסף שיודע שהוא מסתכן בכך, שהאחים שונאים אותו, עם כל זה מזדרז לעשות את רצון אבא שלו. ואומרת התורה, ויראו אותו מרחוק, מגיע אליהם יוסף, הם היו בדותן, ובטרם יקרב אליהם, ויתנכלו אותו לעמיתו. ויאמר אליהם, ראובן, אל תשפכו דם. השליחו אותו אל הבור הזה אשר במדבר, ויד אל תשלחו בו. זממו האחים לקחת את יוסף ולשים אותו בבור. האחים, הבנים של יעקב אבינו, השבטים הקדושים, מה, רצו להרוג את יוסף, לשפוך דם? הם למדו שיוסף, בגלל מה שהוא עשה, הוא הלשין עליהם לאבא. שיש לו דין של מוסר, הם היו בטוחים בצדקתם. החליטו להרוג אותם, להרוג את יוסף. ויאמר אליהם ראובן, אל תשפכו דם. השליחו אותו אל הבור, ויד אל תשלחו בו. ויהי כאשר בא יוסף אל אחיו, ויפשיטו את יוסף, את כתונת הפסים, ולקחו אותו והשליחו אותו לבור. ואומר רש"י את דברי חז"ל, הבור ריק, אין בו מים. למה מוסיפה התורה? הבור ריק, ומה מוסיף רש"י, אין בו מים? להגיד לך, מים אין בו, בבור שיוסף הושלח שם לא היה מים, אבל היה שם נחשים ועקרבים. אבל כשהיו מסתכלים מלמעלה, לא היו רואים אותם, שהיה להם מחילות בתוך הבור, ומלא נחשים ועקרבים שם. אבל יוסף שהיה צדיק, לא הוזק מהם. לא קרה לו מאומה. והנה אורחת ישמעאלים באה מגלעד, ואז, ויאמר יהודה אל אחיו, מה בצע כי נהרוג את אחינו, וכיסינו את דמו? בוא נמכור אותו לישמעאלים. אמרו לו, בסדר. ומכרו את יוסף ב-20 כסף. סכום קטן שקנו בו נעליים. סכום קטן, ויוסף נמכר 4 פעמים. מה עשו? אומרת התורה, ויקחו את כתונת יוסף. מה יגידו לאבא? איפה יוסף? וישחטו שעיר עזים ויתבלו את הכתונת בדם, לקחו את הבגד שלו וטבלו אותו בדם. בדם של מה? של שעיר עזים, של עז. ויבואו אל אביהם, אמרו לו, אבא תראה, ויאמרו, זאת מצאנו, הכר נא, כתונת בנך היא, אם לא זה הכתונת של יוסף. ויקירה, ויאמר, כתונת בני חיה, ראה חלתו, טרוף טורף יוסף. התחיל יעקב לבכות צער גדול, ויקרא יעקב את סמלותיו, וישם שק במותניו, ויתאבל על בנו ימים רבים. ויקומו כל בניו וכל בנותיו לנחמו, וימהן להתנחם. מאותו יום יעקב אבינו לא שכב יותר לישון על המיטה, היה יושן על הרצפה. על הרצפה, היה מתאבל על הבן שלו, על יוסף, כל כך אהב אותו, והוא חושב שהוא מת. ויאמרו ככה, והמדנים מכרו אותו אל מצרים. כשיוסף מורד למצרים, הראה דבר מעניין ביותר. כשם שהקדמנו, 4 פעמים נמכר יוסף. וכשנמכר ממקום למקום, פעם אחת זה היה שישמעאלים לקחו אותו. ובעת שלקחו אותו, התחיל לבכות. אז אחד הישמעאלים אמר, בטח הוא מפחד מהגמל. מה עשו? הורידו אותו מהגמל, התחילו ללכת. ותוך כדי, הוא ממשיך לבכות. בא איזה ישמעאלי אחד, סתר ליוסף סתירה חזקה על הלחי. והוא ממשיך לבכות, התחילו לאיים עליו, התחיל לברוח. איפה ברח? במקום שנקרא שם בית לחם. ושם הייתה קבורה אמא שלו, רחל, הגיעה לקבר והתחיל לצעוק יוסף, אמא, תראי מה עושים לי, והוא מבוכה ופתאום הוא שומע קול דק יוצא מתחת הקבר, ואומר לו הקול הזה, הוא שומע את הקול של אמא שלו, בני יוסף, שמעתי את הבכי שלך, את הצער שלך, ואני מצטערת בצער שלך, אבל אתה יורד עכשיו למצרים ותדע שיהיה לך טוב, והקדוש ברוך הוא ישמור אותך, אל תדאג.
ואז פתאום בא ישמעאלי, להקות את יוסף, התחילו להיות ברקים ורעמים וחושך בכל העולם. אחד מסתכל על השני, לא מבינים מה הולך פה. אמרו, בטח זה בגלל המסכן הזה שציירנו אותו, נעזוב אותו. וכך יוסף מורד למצרים. והישמעאלים מוכרים אותו למדיינים. ואחד המדיינים אמרו, אחד לשני, אנחנו שמענו שפוטיפר, השר של פרעה, רוצה עבד. תראו איזה עבד יפה זה. בוא נמכור. באו לפוטיפר, אמרו לו, יש לנו עבד, לא ראית כמוהו בעולם. אמר להם, אני רוצה לראות אותו. כשהראו לו את יוסף, ראה, יוסף יפה תואר. אמר, אני לא מאמין שזה עבד. תוכיחו לי שלא גנבתם אותו. מה עשו המדיינים? הביאו את הישמעאלים שיעידו שהם קנו אותו מהם. ואז אומרת התורה, והמדיינים מכרו אותו אל מצרים, לפוטיפר סריס פרעה שר הטבחים. והנה יוסף מגיע למצרים. הוא כבן 17, יפה תואר, הוא חושב שאף אחד בעולם לא יודע שהוא חי. היות שידעו, ידע יוסף שמכרו אותו, ומי יודע אם יצא חי, ואם כבר יחיה, אז איך הוא יהיה? בין הגויים, במצרים. ואז אומרת התורה הקדושה, ויוסף הורד מצרימה, ויקנהו פוטיפר סריס פרעה. ויהי השם את יוסף, ויהי איש מצליח, ויהי בבית אדוניו המצרי. וירא אדוניו, כי השם איתו, וכל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו. כל מה שהוא עושה. למה? מה ראה? מה ראה? הרי נאמר, ויהי בבית אדוניו המצרי, ומצליח. יוסף כל הזמן היה שגור בפיו שם השם. כל דבר שאומר לו, בעזרת השם. אם ירצה השם, שם שמיים שגור על פיו. יום אחד פוטיפר אומר לו, יוסף, בוא רגע, תן לי כוס יין. ישר יוסף מגיש לו כוס יין. לא, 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 תן לי מים. אומר לו, כך. אמרתי לך מים. הנה מים. הוא מסתכל, הוא רואה מים. לא, תן לי יין. כך יין. הוא רואה, יין, הכל מתהפך. רואה שאותו עבד זה עבד פלאי. משהו מיוחד. יש לו ברכה בו. והוא רואה שמרגע שיוסף הגיע, הכל מצליח לפוטיפר, אומרת התורה, וימצא יוסף חן בעיניו, וישרת אותו, ויפקידהו על ביתו, וכל יש לו נתן בידו. את כל הבית, הכל, כל הארמון של פוטיפר ניתן ביד יוסף. ויעזוב כל אשר לו ביד יוסף, ולא ידע איתו מרומה, כי עם הלחם אשר הוא אוכל. מה זה הלחם? זה הלשון הסקה של התורה הקדושה. הלחם הכוונה אשתו. הכל בידך יוסף, חוץ מאשתי. ויהי יוסף יפה תואר ויפה מראה. אומר רש"י, כיוון שראה עצמו מושל, התחיל אוכל ושותה ומסלסל בשערו, מייפה את עצמו. אמר הקדוש ברוך הוא, אביך מתאבל, יעקב יושב על יושן על הרצפה, ואתה מסלסל בשעריך? אני מגרה בך את הדוב. והנה באותה עת התחיל הניסיון הקשה של יוסף. אומרים חז"ל, במסכת יומה, מסכת יום הכיפורים. שלושה באים לדין, אחרי 120 שנה. אני, עשיר ורשע. שואלים את הרשע, למה כשהיית בעולם הזה לא עשית את מצוות הקדוש ברוך הוא? אם היה אומר, הייתי יפה תואר, היצר הרע התגבר בי, לא יכלתי להשיח את עצמי ממנו. אומרים לו, היית יותר יפה מיוסף? שאשת פוטיפר, אשתו של פוטיפר, השר של פרעה, כל יום הייתה מחליפה את הבגדים שלה שלוש פעמים. פותחת את המלתחה כל יום שלוש פעמים להחליף את הבגדים שלה. כדי להתלבש, להתגנדר ליד יוסף. ויוסף לא היה מסתכל עליה. לא היה מסתכל על הגויה הזאת. הוא בחור, מלוא הכוחות שלו, נמצא בתוך מצרים, מקום של כפירה, מקום קשה של מינות. ועם כל זה, יוסף שומר על עצמו. מאוד מאוד. הוא לא מסתכל עליה. פלא. מה היא עשתה? מרוב שהיא נהייתה בצער מזה, הייתה הולכת, מגיעה לכאן, מחכה שיסתכל, הוא מסתובב. מגיעה לכאן, מסתובב. מה עשתה? הלכה למסגר, עשתה לו שרטוע. מה זה שרטוע? מין קולר לצוואר עם שיפוד שעולה כנגד הגרון, שהוא לא יכול להוריד את העיניים שלו. שיסתכל עליה. אז מה היה יוסף יוסף? הוא בא לכאן, הוא מסתובב לפעם. בא לכאן, כל הזמן הסתובב. עד שנעשתה חולה בגללו. מרוב שהיה יפה תואר, יפה מראה. יום אחד באו החברות שלה אליה. אמרו לה, למה את בצער? את נראית חולה. מה חסר לך? אשתו של שר חשוב
מלכות הגדולה של מצרים, יש לך ארמון, לא מחסיר ממך מאומה, עשירה גדולה מאוד, מה חסר לך? אמרה להם, מה חסר לי? אני אראה לכם. מה עשתה? השיבה את כולן, ונתנה להם אתרוגים וסכינים של כסף. והנה החברות שלו יושבות, מתחילות לקלף את האתרוגים, מדברות על זה ועל זה. פתאום אשת פוטיפר קוראת, תגידו ליוסף שיגיע. עכשיו, בחדר היה וילון חוצץ. יוסף הגיע לצד השני, ואנשים כאן יושבות וחותכות את האתרוגים. פתאום היא הסיטה את הוילון, הם ראו את יוסף. מההתפעלות, מהיופי שלו, המשיכו לחתוך את האתרוגים על הידיים שלהם. התחילו לחתוך את הידיים. אדם שחותך את היד, אך, לא, שום דבר, לא זזות, מההתפעלות. זב יד, דם מידיהן, אומר להם אשת פוטיפר, הרגע אחד ראיתם אותו, אתם כבר חותכות את הידיים. ואתם שואלות, למה אני חולה בגללו? ואז יוסף כך התנסה, יום אחד מגיע היום, ויוסף מתנסה בניסיון גדול, אומרת התורה, והנה, ויהי היום, ואשת פוטיפר רואה שכולם יוצאים לחג שלהם, להתפלל לנילוס, לנילוס הולכים להתפלל, אמרה לא, אני חולה, אני חולה, זו ההזדמנות, עכשיו יוסף יישאר בבית איתה, ואז אומרת התורה, ותתפסהו בבגדום, יוסף הגיע למצב כזה, בחור במלוא כוחותיו, הוא כבר כמעט שנה כאן, בן 18, ואז הוא הרגיש שהוא יכול להיות חס ושלום שהוא נכנע בזה. פתאום הוא רואה דיוקן אביו, שאומר לו אביו, יוסף תדע שאחיך יהיו כתובים באבני החושן, כל השבט ושבט, אתה רוצה להימחות משם? ואז יוסף התעורר, התחזק, ההשראה של אבא שלו הייתה איתו, ואז אשת פוטיפר תפסה אותו, אומרת התורה, ותתפסהו בבגדו, ויעזוב בגדו בידה, וינוס ויצא החוצה ברח, והיא ראתה זאת, ואז התחילה לצרוק אשת פוטיפר, ראו הביא לנו איש עברי לצחק בנו, בא אליי ויקרא בקול גדול, וכולם באו והתחילה לספר על יוסף, כאילו כביכול שהוא רצה להכשיל אותה, ועם כל זה פוטיפר עצמו ידע שאשתו לא 100%, והוא אהב מאוד את יוסף, אבל מה לעשות, היא כבר צעקה כל כך, לקח אותו פוטיפר והכניס אותו לבית הכלא. ויוסף מורד לבית הסוהר, ואומר את התורה, את הדברים הללו, ויקח אדוני יוסף אותו ויתנהו אל בית הסוהר, מקום אשר אסירי המלך אסורים, ויהי אדוני את יוסף ויית אליו חסד. יוסף נמצא בבית הסוהר, אבל יש לו חן, יש לו חן, איפה שהוא הולך, כולם אוהבים אותו. מוצא חן בעיני כולם, ויתן חנו בעיני שר בית הסוהר. ויתן שר בית הסוהר ביד יוסף את כל האסירים אשר בבית הסוהר. וכי אשת פוטיפר עזבה אותו? לא עזבה אותו, היא הייתה מגיעה לבית הסוהר, והייתה מאיימת עליו, ומצד השני מנשכנעת אותו, אני אעשיר אותך, ולא היה שומע לה שום דבר. והנה אומרת התורה, ויהי אחר הדברים האלה. מה זה אחר הדברים האלה? מרוב שהיא דיברה עליו, כל מצרים היו מדברים עליו. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אעשה משהו שיפסיקו לדבר על יוסף וידברו על משהו אחר. מה עשו? לפרעו היו שני שרים מיוחדים. שר המשקים, הוא אחראי על כל המשקאות שמגיעים לפרעו. יום אחד, לשר המשקים, בתוך הכוס יין של פרעו נפל זבוב. וכשפרעו מקבל את זה עם הזבוב, ראה את זה, לקח את השר הזה, שם אותו בבית הסוהר. איפה? איפה שיוסף. גם היה לו עוד אדם שנקרא שר האופים. במאפה של פרעה, בלי כוונה, אבל זה עם כוונה מכוונת, נכנס אבן. נכנסה שם אבן, והנה פרעה רואה את האבן הזו, ואז לקח את שר הטבחים, שר האופיים, והוריד אותו שם. ואז הוריד את שר האופיים גם לבית הכלא. ואז מגיע לשם, באותה עת, כשמגיעים שרים כאלה חשובים, אז את מי ממנים עליהם? את האסיר החשוב ביותר. מי הוא? יוסף. והנה יוסף מתחיל לשמש אותם. אחר 12 חודש הוא משמש אותם, את שר המשקים ואת שר האופים, יום אחד, לקראת בוקר, מתעוררים בבעלה שר האופים ושר המשקים, ופניהם זועפים. מגיע אליהם יוסף בבוקר, רואה את פניהם זועפים, שואל אותם, למה פניכם זועפים? מה קרה? מה הראה? אמרו לו, חלום חלמנו, פותר אין אותו. אמר להם, ספרו לי. עכשיו, נשים לב, יוסף כבר נמצא שם 9 שנים, ועוד 12 חודש של שני השרים הללו, זה כבר
עשר שנים הוא נמצא שם, והוא שואל אותם מדוע פניכם זועפים. זאת אומרת, הוא נמצא במצב רוח טוב. היות שיוסף היה מושגח מאוד מעת הקדוש ברוך הוא. השגחה פרטית מיוחדת הייתה לו מעת הקדוש ברוך הוא ליוסף. והנה, יוסף שואל אותם, אמרו לו, חלום חלמנו, מי יפתור? אמר להם, ספרו לי, לאלוקים פתרונים, תספרו לי. ואומרת התורה, והנה, ויספר שר המשקים את חלומו ליוסף. ויאמר לו, בחלומי, והנה גפן לפניי, ובגפן 13 ריגים, וכוס פרעה בידי, ויקח את הענבים, ואסחוט אותם אל כוס פרעה, ויתן את הכוס אל כף פרעה. זה החלום שחלמתי. יש להוסיף ששר המשקים חלם את החלום של עצמו ואת הפתרון של שר האופים. וכן להפר, שר האופים חלם את חלום עצמו ואת הפתרון של שר המשקים. אומר לו יוסף, זה פתרונו. 13 ריגים, 3 ימים הם. בעוד 3 ימים יישא פרעה את ראשך וישיבך אל קניך. עוד 3 ימים אתה חוזר לתפקיד שלך. כששומע את זה שר האופים, אומר זה נכון. מאיפה אתה יודע שר האופים? היות שהוא חלם את הפתרון הזה. אמר לו שר האופים, עכשיו שאני רואה שפתרת טוב, תפתור גם לי. סיפר לו את החלום שלו, ואז אומר לו יוסף, עוד 3 ימים, פרעה לוקח אותך ומסיר לך את הראש ותולה אותך על עץ. אומר שר המשקים בדיוק. מאיפה הוא יודע? היות שהוא חלם את זה. והנה לאחר 3 ימים, שר המשקים יוצא מבית הסוהר, כמו שאמר בדיוק יוסף. אבל יוסף הוסיף שם עוד 2 מילים, שהמילים האלה מאוד משמעויות, יש שם משמעות גדולה מאוד ליוסף. המילים האלה חשובות ביותר. אמר לו, כי אם זכרתני והזכרתני. כי אם זכרתני והזכרתני. מה אומר לו? תזכור אותי שאני פתרתי לך את החלום לטובה, ותזכיר אותי לפרעה. אתה שר, אתה חשוב, יש לך פרוטקציה אצל פרעה. תזכיר אותי ותזכור שפתרתי לך לטובה, הרי החלום הולך אחר פתרונו. אבל יוסף נטבע על כך. למה נטבע על כך? יוסף מושגח בהשגחה פרטית מהקדוש ברוך הוא. יש לו אמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא. אתה יוסף שיש לך אמונה כזו בקדוש ברוך הוא, איך אתה נותן את הביטחון שלך בבשר ודם? נטבע על זה יוסף, מה אתה מבקש ממנו? הרי בעת שאתה צריך לצאת מבית הסוהר אתה תצא. למה ביקשת ממנו? בדרגה של יוסף זה היה חסרון ביטחון. אומר החזון איש, מה שעשה יוסף נקרא כמו זריעת אבק על זוהר הביטחון. זה היה המעשה של יוסף. תפתח בקדוש ברוך הוא, תאמין בו. תאמין בקדוש ברוך הוא. יוסף ידע את זה. ואז היה אמור לצאת אחר 10 שנים, אבל נשאר עוד 2 בגלל המעשה הזה. בגלל המעשה של ההשתדלות יתר, עוד 2 נשאר בבית הסוהר. ויודע יוסף למה. והנה אחר 2 אומרת התורה, אנחנו נכנסים לפרשה חדשה. אחר פרשת וישב, יש לנו את פרשת מקץ. שתי הפרשיות הללו בספר בראשית, חומש בראשית. ויהי מקץ 2 ימים, ופרעה חולם, חלום פרעה. והנה עומד על היאור, והנה מן היאור עולות 7 פרות, יפות מראה ובריאות בשר, ותראינה באחו. והנה 7 פרות אחרות עולות אחריהן מן היאור, רעות מראה ודקות בשר, ותעמודנה אצל הפרות על שפת היאור, ותאכלנה הפרות רעות המראה ודקות הבשר את 7 הפרות יפות המראה והבריאות, ויקץ פרעה. הוא חולם את החלום הזה. וישן ויחלום שנית עוד חלום. ויקץ בפרעה, והנה חלום, ויהי בבוקר, ותיפעם רוחו, מקשקש את רוחו, אומר רש"י, כמו פעמון. וישלח ויקרא את כל חרטומי מצרים, ואת כל חכמיה, ויספר פרעה להם את חלומו, ואין פותר אותם לפרעה. היו פותרים, אבל לא לפרעה. מה קרה? חלום של פרעה היה מיוחד. בתוך החלום הוא חלם את הפתרון, והוא שכח. והוא ידע, ברגע שיגידו לו את הפתרון, הוא יזכור. הוא שואל את החרטומים, מה החלום? אומרים לו, 7 פרות, תדע לך, 7 בנות יוולדו בך, לך, ו7 בנות ימותו. אומרים לו, 7 ממלכות יילחמו בך, ויביסו אותך. אמר להם, זה לא החלום. למה לא? היות שכשיגידו לו, הוא יזכור מה הוא חלם. הוא חלם את הפתרון. ומה עשה? אמר, מה אני צריך את כל החרטומים והחכמים? התחיל להרוג בהם. וכשהתחיל להרוג בהם, פחד שר המשקים. אמר לו, את חטאי אנוכי מזכיר. אתה זוכר פרעה
שהשלחת אותי ואת שרה, את שרה אופים לבית הסוהר, היה איתנו שם נער עברי עבד. תראו איזה לשון, נער עברי עבד. אומר רשי, ארורים הרשעים, איך הוא מזכיר אותו? בלשון ביזיון. ומה שהיה, הוא סיפר לו על החלומות של שרה אופי, מה שאמר יוסף קרה. אמר פרעה, יש כזה אדם במצרים, תביאו אותו אליי. עכשיו, אומרת התורה פה פסוק, שמהפסוק הזה אנחנו רואים איך הקדוש ברוך הוא מנסה את הצדיקים בעולם הזה. אומרת התורה, וישלח פרעה ויקרא את יוסף, ויריצו מן הבור. מה זה ויריצו? יוסף 12 שנה בבור. הבור הזה במצרים לא היה לו קרן אור, לא רואים אור. אין אור יום, 12 שנים הוא שם. פתאום, ביום ראש השנה, יום ראש השנה שומע יוסף נפתחים מנעולים. מגיעים סריסי פרעה, תופסים את יוסף, מרימים אותו. לאן אתם לוקחים אותי? לא שואלים אותו, לוקחים אותו. מגלחים אותו, מלבישים אותו, הכל בבעלה. איפה שהיה יושב פרעה זה היה 70 מדרגות להגיע לשם. מלא שרים, כל הארמון שלו, כל הפמליה, עולה יוסף, הוא מתרגש ודאי. אדם רגיל היה מתרגש, מעלים אותו מול פרעה. עכשיו יוסף מבין שמה שהוא יגיד, הוא מבין שהוא לא הובא לכאן סתם. מה שהוא יגיד יכריע את המשך החיים שלו. או שהוא יורד לכלא כל החיים, או שיוצא להיות בן חורין. מה עשה יוסף באותם שנתיים? באותם שנתיים שיוסף היה בכלא, מה עשה? הוא ידע שהוא נתבע על ההשתדלות יתר. יוסף התחיל לעבוד על עצמו במידת הביטחון. אין עוד מלבדו. מי שיוציא אותי מהכלא הזה, זה רק הקדוש ברוך הוא. זה לא שר המשקים, וזה לא שר האופים, וזה לא פרעה, רק הקדוש ברוך הוא. אין עוד מלבדו, אין אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזים מלמעלה. אין אדם נוגע במוכן לחברו אפילו כן לא נימה, נימה זה שערה. לא נוגע כלום אם לא מכריזים בשמיים קודם. יוסף משריש בעצמו את מידת הביטחון, אמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא. הוא מוציא אותי, לא פרעה, לא אף אחד. ואז כל אדם, אומרים המפרשים, הרב דסלר, אחד מגדולי ישראל, אומר המעמד שיוסף באותה עת, כל אדם רגיל היה פוחד פחד גדול מאוד. כל מה שעכשיו היה מדבר זה רק מה שהוא שרש בו. רק התוואים, האינסטינקטים שלו הם יפעלו כרגע. יוסף עומד מול פרעה. אומר לו פרעה, חלום חלמתי ואני שמעתי עליך שאתה יודע לפתור חלומות. אתה יודע למה אתה כאן? למה אתה יודע לפתור חלומות? זאת אומרת, ההמשך של החיים שלך תלוי מה תענה לי עכשיו. אומר לו יוסף, בלעדיי, אני כלום. אלוקים יענה את שלום פרעה. אני כלום, השם יעזור. מה זה אני? אז למה באת? תחזור. יוסף הגיע לדרגה כזו של ביטחון, שהוא אומר לפרעה, אני לא מפחד. ולא אתה מוציא אותי מהכלא. רק הקדוש ברוך הוא מוציא אותי מהכלא. הגיע לשלמות במידת הביטחון. השריש בעצמו שהתוואים שלו, האינסטינקטים שלו היו רק ביטחון. הוא קובע, אף אחד, רק הקדוש ברוך הוא קובע מה יקרה. הוא קובע, אני מאמין, אני בוטח בו. הוא מוציא אותי מהכלא, הוא שומר אותי. הוא שומר, ממנו באתי ואליו אשוב. הוא שומר אותי, הקדוש ברוך הוא. הוא האלוקים שלי. אומר לו, לא אתה. ואז פרעה מתחיל לספר את החלום. מה עשה פרעה? הוא שינה ליוסף את החלום. רצה לראות אם הוא באמת מומחה. אומר לו יוסף, לא נכון, לא ככה לך חלמת, ככה חלמת. אומר לו, מאיפה אתה? מה, היית אצלי בחלום? ואז אמר לו, תדע לך, מה שהאלוקים הולך לעשות, הוא יגילה לך בחלום. יהיה לך עכשיו 7 שנות סובה, ואחר כך 7 שנות שני רעב, ולאחר מכן יהיה קושי גדול. אם תשמע לי, אז תשים אדם שיכנוס לך את כל האוכלים למשך השנים של הרעב, ואז יהיה אוכל למצרים ולכל העולם. שומע את זה פרעה, רואה אדם רוח אלוקים בו. אמר, ראיתם איזה אדם? אומרת התורה. ישר לאחר מכן. ואתה אומר, ויאמר פרעה אל עבדיו, הנמצא כזה איש אשר רוח אלוהים בו. תראו איזה אדם יש. ויאמר פרעה אל יוסף, אחרי הודיע אלוהים אותך את כל זאת, אין נבון וחכם כמוך. אתה תהיה על האיש הזה שאמרת שיכנוס את ה... אתה תהיה האיש. ואתה תהיה על ביתי ועל פיך אישה כל עמי. רק הכסה יגדל ממך, אתה תהיה המלך. לי יקראו מלך, אבל אתה תהיה תחתיי, אתה משנה למלך. אתה תשלוט על הכל. מצרים הייתה אימפריה בכל העולם. אתה תשלוט על הכל. ויאמר פרעה אל יוסף, ראה נתתי אותך על כל ארץ מצרים.
ואז ויאמר פרעה אל יוסף, אני פרעה ולעדיך לא ירים איש את ידו ואת רגלו בכל ארץ מצרים. יוסף לפני כמה שעות נמצא בבית הכלא. אף אחד לא מסתכל עליו בכלל. הוא חושב שאף אחד לא יודע איפה הוא נמצא. הוא יודע שאבא שלו חושב שהוא מת. עם כל זה, ברגע אחד, מוציאים אותו משם. מעמידים אותו פרעה והוא נהפך להיות שליט על כל הארץ. ויוסף הוא השליט, הוא המשביר לכל הארץ. פלא פלאים. איך הכל נהפך? זה נאמר מבירה עמיקתא לאיגרא רמא. מבור עמוק לדרגה גבוהה מאוד. כך זכה יוסף. והנה יוסף, אומרת התורה, וליוסף יולד שני בנים בטרם תבוא שנת הרעב. מה היה? כשיוסף הובל במרכבה שלו, של פרעה, היו שם הרבה נשים במצרים. כולם רצו להתחתן עם יוסף, יפה תואר, הגדול שבמלכות. הייתה שם אחת מיוחדת. קראו לה אסנת, שנקראת אסנת. בת פוטי, היא גדלה בבית של פוטיפר. מי זו הייתה? היא הייתה ביתה של דינה. מי זו דינה? דינה זו הבת של יעקב. איך היא הובאה לשם? בדרך נס. שם לה יעקב אבינו טס מיוחד על הצוואר, והיא הובאה לשם. אז כל הנשים, כשיוסף הובל במרכבה, כל הנשים זרקו עליו זהב וכסף רק שירים את עיניו אליהם, שיסתכל ביופי שלו, והוא לא היה מסתכל על אף אחת. פתאום נזרק אליו הטס הזה של אסנת, פתאום הוא רואה את לשון הקודש. יעקב, הוא מסתכל, הוא לא מאמין. הוא שואל, מי זרקה את זה? אז הוא ידע שזו, ואז התחתן איתה עם אסנת. ממנה יצאו שני בנים, מנשה ואפרים. ואומרת התורה, וליוסף יולד שני בנים, בטרם תבוא שנת הרעב, אשר ילדה לו, אסנת בת פוטי פרה כהן און. זה ככה, נולדה לו, נולדים לו שני הבנים הללו, מאסנת. אומרת התורה, ותכלנה שבע, שני אסבה, אשר היה בארץ מצרים. מה עשה יוסף? כנס מכל הארץ הרבה אוכל, הרבה תבואה, מחסנים שלמים. ונהיה רעב בכל הארץ, כל כדור הארץ היה רעב. ובמצרים היה אוכל לרוב. יוסף בחוכמה עשה את כל זה. ואז אומרת התורה, וכל הארץ באו מצרימה לשבור אל יוסף. לשבור, יש שבר, יש אוכל שם, אפשר לקחת. כי חזק הרעב בכל הארץ. וירא יעקב, עכשיו יעקב אבינו, גם אצלו היה רעב, אבל לא היה לראות את האוכל. וירא יעקב כי יש שבר במצרים, יש מקום שאפשר לקנות אוכל. ויאמר יעקב לבניו, למה תתראו? למה תראו את עצמכם לישמעאלים שיש לכם אוכל? ויאמר, הנה שמעתי כי יש שבר במצרים, רדו שמה. המילה רדו היה פה רמז לשעבוד של אבותינו במצרים. רדו, רש זה 200, ד' זה 4, ו' זה 6, 210. פה רמז במילה רדו, שעם ישראל יורד למצרים 210 שנים, אחר כך יוצא ביציאת מצרים. ושברו לנו משם ונחיה ולא נמות, וירדו אחרי יוסף 10 לשבור בר ממצרים. אבל בנימין שנולד נשאר שם עם יעקב אבינו. והנה, ויבואו בני ישראל לשבור בתוך הבאים. יוסף זכר את החלומות. עברו שנים. הוא לא שכח את אבא שלו אפילו יום אחד. ואז הוא ידע שהאחים שלו יבואו. מה עשה יוסף? הוא הציב אנשים בכל הכניסות של מצרים, אמר להם, כל אדם שנכנס למצרים, תרשמו לי את השמות. וכל ערב היו צריכים לבוא הממונים על כל השערים ולהקריא ליוסף את השמות. וכשנכנסו האחים בכל השערים, פתאום אחד אומר לו, ליוסף, שומע יוסף, היום נכנס בשער זה, ראובן בן יעקב. שמע את זה יוסף, נחרד, הם הגיעו. פתאום הוא שומע בשער השני, שמעון בן יעקב. הבין יוסף שהם הגיעו, הכין את עצמו. והנה אומרת התורה, ויוסף הוא השליט על הארץ, הוא המשביר לכל עם הארץ. ויבואו אחרי יוסף והשתחוו לו אפיים. באיזה גיל הוא יצא מהם? בגיל 17. עכשיו הוא היה כבר בגיל 30 והיה לו זקן. מה עשה יוסף? הוא שם מצנפת מיוחדת שחיסתה לו חצי מהפנים. והם לא ידעו שהוא יודע לדבר את לשון הקודש. והוא שם את הבנים שלו
מתורגמנים, הם היו מתרגמים להם, אז הם חשבו שהוא לא יודע את השפה. ויבוא אחי יוסף, וישתחוו לו אפיים ארצה, וירא יוסף את אחיו, ויכירם, ויתנכר אליהם, וידבר איתם קשות, ויאמר אליהם, מאין באתם? ויאמרו, מארץ כנען לשבור אוכל. ויכר יוסף את אחיו, והם לא הכירו, הם לא הכירו אותו. אמר להם יוסף, אתם מרגלים. אמרו לו, חס ושלום, אמר להם, בזאת יבחנו, חי פרעה, אם תצאו מזה. כי אם בבוא אחיכם הקטון אינה, הם סיפרו לו שיש להם אח קטן, את בנימין שהוא נשאר. ואז אמר להם, יוסף, עד שלא תביאו אותו לכאן, שאני אאמין למה שאמרתם, לא תצאו מזה. והנה, ויאסוף אותם אל משער ישמר שלושת ימים, הכניס אותם למאסר שלושה ימים, את האחים שלו. אם כנים אתם, אחיכם אחד יעשר, ואתם לכו, אביאו שבר העבור בתיכם. אומר להם יוסף, לאחר שלושה ימים, אתם תחזרו הביתה לארץ כנען, הנה השבר בשבילכם, האוכל בשבילכם. אחד הילדים, הכוונה אחד הבנים, יישאר איתי פה, ואת אחיכם הקטון תביאו אליי. מה שאמרתם, אחיכם הקטון, את בנימין, תביאו לפה. ויאמנו דבריכם ולא תמותו. ויעשו כן. הוא השאיר איתו את מי? את שמעון. ואז הוא שלח אותם, ושם להם הרבה אוכל בתוך איפה במטען של החמורים, אבל גם את הכסף הכניס בהמתחות שם. ואומרת התורה, ויאמרו איש אל אחיו, אבל אשמים אנחנו, על אחינו אשר ראינו צרת נפשו בהתחננו אלינו, ולא שמענו, על כן באה אלינו הצרה הזאת. האחים ישר, רואים קורה להם דבר כזה, הם משייכים את זה לעצמם. מה חטאנו שקרה לנו? יוסף ששמנו אותו בבור, ישר הם קישרו דבר לדבר. והנה אומרת התורה, לאחר מכן שהם חוזרים ליעקב, ויאמר אליהם יעקב, אביהם, אותי שיקלתם, יוסף איננו ושמעון איננו, ואת בנימין תיקחו? מה, אתם רוצים לקחת גם את בנימין? מה נשאר לי מרחל? יוסף נלקח, עכשיו גם את בנימין תיקחו? ואז, והרעב כבד בארץ. והיא כאשר כאילו לאכול את השבר, נגמר האוכל, רעב בכל העולם. ויאמר אליהם אביהם, שובו שברו לנו מעט אוכל. ויאמר אליו יהודה, אבא, העד העיד בנו האיש, הרי האיש שם במצרים, זה יוסף, אמר, לא תראו פניי בלתי אחיכם איתכם. ויאמר ישראל, למה הראותם לי להגיד לאיש, עוד לכם אח? ויאמר יהודה, תראו מה עשה יהודה. אמר לו, ויאמר יהודה אל ישראל אביו, שלחה הנער איתי, אם לא אביא אותי אליך ויצגתיו לפניך וחטאתי לך כל הימים. אומר לו יהודה, אבא, תן לי את הנער, את בנימין, אני אקח אותו, אני אשמור עליו, אני אחראי עליו. ואם אני לא אביא לך אותו חי, אני אחטא לך גם בעולם הבא. עד כדי כך התחייב יהודה. ויאמר אליהם ישראל יואביהם, אם כן, איפה זאת? קחו מזמרת הארץ, תביאו לאדם קצת מתנות שם, קצת דברים טובים מארץ כנען. ואת אחיכם קחו, וקומו שברו אל האיש, ואל שדי ייתן לכם רחמים לפני האיש, הקדוש ברוך הוא יברך אתכם. ויקחו האנשים את המנחה הזאת, ומשני כסף לקחו בידם, ואת בנימין, ויקומו וירדו מצרים, ויעמדו לפני יוסף. וירא יוסף איתם את בנימין, ויאמר לאשר על ביתו, אבא את האנשים הביתה, וטבוח, טבח, איתי יאכלו בצהריים, תביא את האנשים, ארוחת צהריים ביחד כולנו. ויראו האנשים כי הובאו בית יוסף. הם פחדו. אמרו, מובאים להתגולל עלינו, להתנפל עלינו. חששו מאוד. התחילו לדבר על האיש, על בית יוסף. אמר להם, אל תדאגו. ויבוא יוסף הביתה, ויביאו את המנחה אשר בידם, וישתחוו לו ארצה, ישתחוו לפניו. וישאל להם לשלום. ויאמר, השלום אביכם הזקן, אשר אמרתם, העודנו חי. והנה, וישא עיניו, וירא את בנימין אחיו. בן אמו, רואה את האח שלו. מה הוא היה תינוק? מה הוא היה? הוא לא. מה זה אח שלי? ואז כשראה אותו יוסף, שאל אותו, אומר רשי, יש לך אח מעין? אמר לו, היה לי אח. הוא לא יודע שזה הוא. ואני לא יודע איפה הוא. יש לך בנים? אומר לו בנימין, יש לי 10 בנים. איך קוראים להם? אמר לו, כך, בלה. למה קראת לו בלה? על שם אח שלי שנבלה בין האומות. בחר, למה קראת לו בחר? שהיה בחור של, בחור לאמו. אשבל ששבעו אל, גרה שנתגייר באכסניה.
נאמן שהיה נעים ביותר, כל השמות על שם יוסף, והוא לא יודע שזה יוסף מולו. אחי וראשי, אחי היה וראשי היה, מופים שלא, שלמד הרבה, למד הרבה תורה מפי אבא. וחופים שלא ראיתי את החופה שלו. וארץ שירד בין האומות. מיד אומר לו, ומאז שאח שלי נעלם, אני לא מסרק את הראש שלי. ואבא, אבא יעקב, לא יושן על מיטה, הוא יושן על הרצפה. וכששמע איזה יוסף, הוא לא יכל לעמוד בזה. הוא נכנס לחדר, וימי יוסף כי נחמרו רחמיו אל אחיו, ויבקש לבכות, בכה, בכה, לא יכל לעמוד בזה. תראו את אח שלו, את כל הבנים שלו, קורא על, על שמו. ויחץ פנה ויצא ויתאפק, ואומר, שימו לכם. וישימו לו לבדו, ולהם לבדם, ולמצרים האוכלים איתו לבדם, כי לא יוכלו למצרים לאכול את העברים לחם, כי תועבהו למצרים. והנה, ישר יוסף לאחר מכן שולח אותם, חזרה עם השבר, ועם בנימין, אבל מה הוא עשה? הוא לקח את הכוס המיוחדת שלו, וסתמן אותה באמתחת בנימין. ואחר, לאחר שהאחים יוצאים, ישר שולח יוסף את האיש על הבית, אומר, לך אליהם, תפוס אותם, תגיד להם, למה גנבתם לי את הכוס? ישר תפס אותם, אמר להם, למה לקחתם את הכוס של יוסף? אמרו לו, חס ושלום, התחיל לחפש, בדק בבנימין, מצאו שם את הכוס, הם יקרו את הבגדים וחזרו ליוסף. וישר הפרשה הנוספת, פרשת ויגש, ויגש אליו יהודה, וידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני. ואז התחיל להסביר לו, אדוני שאל את עבדיו, למור יש לכם אב או אח? והנה, ותומר אל עבדיך, הורידו, ונאמר על אדוני, לא יוכל הנער לעזוב. ותומר אל עבדיך, אם לא ירד אחיכם הקטון, הוא מספר לו את כל ההשתלשלות של הדברים, ואתה כבואי עבדיך, אבי והנער איננו איתנו, ונפשו קשורה בנפשו, אם אני לא אחזיר את הבן, אני אחראי עליו. אני התחייבתי לאבא, אומר לו יהודה. אם אני לא אחזיר לו, הנפש של הילד הזה קשורה לאבא, ליעקב. והיה כראותו כי אין הנער ומת. אם אבא לא יראה את בנימין, הוא ימות. ואז אומרת התורה, ואתה ישב נא עבדך תחת הנער. אני יותר טוב ממנו. לכל דבר, אומר רש"י, לגבורה, למלחמה, לשמש, אני לא אנוח, אני אעבוד. אני... אומר לו יוסף, לא. אומר לו יהודה, כי איך אעלה אל אבי והנער איננו איתי? ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים. ויקרא, הוציאו כל איש מעליי, תוציאו את כולם. הוא לא רצה שכל המצרים יראו שאחיו עכשיו מתביישים, הוא הולך להתגלות אליהם. ואז, ולא עמד איש איתו בהתוודה יוסף אל אחיו, ואז כל האחים עומדים שם. ופתאום אומר להם, ויאמר יוסף אל אחיו, אני יוסף! אני יוסף, העוד אבי חי, העוד אבי חי. אתם אמרתם שבנימין, אם לא יחזור ליעקב, הוא ימות. וכשמחרתם אותי, לא פחדתם שאבא ימות? העוד אבי חי? למה עליי לא חסתם? למה על אבא לא חסתם כשמחרתם אותי? העוד אבי חי? ולא יכלו אחד מהבושה. עכשיו הבינו שהם טעו. הבינו שהמחירה של יוסף הייתה טעות, ויש להם חטא גדול בידם, התביישון, נחלמו. ולא יכלו אחיו לענות אותו, כי נבלו מפניו. ויאמר יוסף אל אחיו, גשו נא אליי, הם ראה שהם כל כך מפחדים, כל כך מתביישים, תתקרבו, תתקרבו, אתה אל תעצבו, ואל יחר בעיניכם, כי מחרתם אותי, הנה למחייה שלך אני אלוהים לפניכם. הרי כדי להחיות את אבא ואותכם, אני נשלחתי לפה להיות משביר לכל הארץ, זה רק בשבילכם. ואז יוסף הרגיע את אחיו, ואומר את התורה, כי זה שנתיים הרב בקרב הארץ. אמר להם, מעלו ועלו את אל אבי. ואמרתם אליו, כה אמר בנך יוסף, שמני אלוהים לאדון לכל מצרים, רדה אליי, אל תעמוד. תחזרו לאבא, קחו הרבה אוכלים, קחו הרבה דברים טובים, ותביאו את אבא לפה. למה פה יש עכשיו סרוב הגדול, ועוד כמה שנים רב בארץ. תביאו את אבא לפה. כשיורדים חוזרים האחים ליעקב, לארץ כנען, ויעלו ממצרים ויבוא ארץ כנען אל יעקב אביהם, ויגידו לו למור, עוד יוסף חי, וכי הוא מושל בכל ארץ מצרים. אומרת התורה, ויפוג ליבו, הוא לא האמין להם, כי לא האמין להם. וידברו אליו את כל דברי יוסף אשר דיבר אליהם, וירא את העגלות. מה זה את העגלות? כשיעקב נפרד מיוסף,
הכוונה, מרגע שהוא לא ראה אותו, לפני זה הם למדו יחד פרשת עגלה ערופה. בכוונה שלח לו יוסף את העגלות שיזכור, הנה אבא, זה אני. אני שולח לך את העגלות שלמדנו יחד עגלה ערופה. ראה את זה, ופתאום חזרה רוח הקודש ליעקב. ואז ברגע שחזרה אליו הוא הבין שיוסף חי. יוסף חי. אומרת התורה, ויאמר אלוהים לישראל במראות הלילה. הקדוש ברוך הוא נגלה לישראל, לישראל זה יעקב. ויאמר יעקב, יעקב, ויאמר הנני, ויאמר אנוכי האל אלוהי אביך, אל תירא מרד המצרימה, כי לגוי גדול השמחה שם. יעקב חשש לעזוב את ארץ כנען, אמר לו הקדוש ברוך הוא, תירד. ויוסף ישית ידו על עיניך. יוסף ישית ידו על עיניך, לפני שתיפטר הוא ישים לך את הידיים. ואז כך היה. ויוסף, יעקב הגיע ונפגש עם יוסף, ועם ישראל ב-70 נפש ירדו מצרימה. יוסף הצדיק זכה, צופים יקרים, למה של שום מלך לא זכה. למשול 80 שנה בלי שום התנגדות, וזכה לכל הנצח שלו. יוסף הצדיק, שממנו יוצאים שני שבטים בעם ישראל, מנשה ואפרים. יוסף הוא מידת היסוד בניסיון הגדול שעמד עם אשת פוטיפר, ובזכותו נפקע ים סוף. זה יוסף הצדיק. מכאן אני רוצה לספר לכם מעשה שקשור לפרשת ויגש. ומהמעשה הזה נראה חיזוק גדול לכולנו, בעזרת השם. לפני 70-80 שנה בירושלים, היה רעב גדול, רעב נורא. ובאותם ימים, העוני היה מתבטא, היום העוני מתבטא במותרות, בחובות, במינוסים. העוני אז היה מתבטא בלחם כפשוטו, לחם, לחם יבש, לא היה לאכול. אנשים היו מתים מרעב. מה החליטו אנשי הקהילה שם בירושלים? לשלוח שליח לנחר, בעיקר לאיטליה, כדי להביא כסף מהיהודים העשירים לירושלים. הטילו את המשימה הזו על תלמיד חכם בירושלים, שהיה לו לשון לימודים, הוא ידע לדבר יפה. ואז אמרו לו כך וכך, אמר להם בסדר. לאן? אמרו לו לאיטליה. אמר להם, אבל סליחה, אני לא יודע לא איטלקית ולא אנגלית. אמרו לו, זה בסדר, הם יודעים משם את לשון הקודש. לקח ספינה, הגיע אחר כמה שבועות לחופי איטליה, יום שישי, שעה 14:00, עוד מעט נכנסת שבת, הוא לוקח מזוודות, עכשיו איך הוא יזהה יהודי? הוא לא מכיר פה אף אחד, אפילו את השפה הוא לא מכיר. מה עושה יהודי שנקלע לצרה? מניח את המזוודו ואומר, ריבונו של עולם, תעזור לי. תעזור לי. יהודי שמבקש בקשה מהקדוש ברוך הוא שצר לו, הקדוש ברוך הוא עוזר לו. אבל שיבקש מכל הלב, שאומר דוד המלך, קרוב השם לכל קוראיו, למי? לכל אשר יקראו באמת, מכל הלב. אומר, תעזור, איכשהו רק אומר את המילים האלה, נעצר את קרקרה לידו, הוא רואה אדם בפנים, אומר לו, סליחה, בוא, תתקרב, אתה יהודי, נכון? אמר לו, כן, ודאי, רואים? אמר לו, מאיפה אתה? אמר לו, מירושלים, בוא תעלה. הוא מכניס אותו לעגלה, שאל אותו, מה מעשיך? אמר לו, באתי לבקש תרומות, לבוא לארץ הקודש, להחיות נפש. שאל אותו, יש לך איפה להיות בשבת? אמר לו, לא. אמר לו, אתה אצלי. שמח, ישר, איך ששמע את זה, אמר, הקדוש ברוך הוא, תודה רבה. הוא קיבל ומודה לקדוש ברוך הוא. מגיעים, הוא רואה שהוא מגיע שם לשטח היוקרתי של איטליה, וילות, מיוחדו, דברים מיוחדים. הוא מגיע לשער גדול, נפתח השער, נכנסים לכל חצר גדולה ביותר, ואז הוא רואה בתוך החצר הזו ארמון. עומד שם שוער, פותח את הדלתות, ואיך שהוא נכנס פנימה, הוא רואה אולם ענקי. זה היה הסלון. לוסטרות מיוחדות, שיש על הרצפה, אז זה לא היה מצוי, שיש על הרצפה. כל מיני פאר שבחיים לא ראה. והנה אותו משולח מירושלים, רואה, אומר לו, בעל הבית, הנה יש לך פה חדר, כנס, תתלבש, עוד מעט עושים קבלת שבת. הוא יוצא, כשהוא יוצא הוא רואה מלא אנשים. אירוע גדול, מה קרה? האדם הזה היה מעריך אורחים גדול מאוד. הרבה אנשים באו להתארח בשבת. אחר שעשו קבלת שבת, אמרו שבת שלום לכולם, היה שם שולחן ארוך ביותר. בעל הבית ישב בראש, ואנשים ימינה ושמאלה יושבים. פתאום מסתכל המשולח הזה, הוא נתקל עם עיניו בשולחן מיוחד מכסף טהור. ומה יש על השולחן? בקבוק ישן, נראה כמו בקבוק בירה,
שבמרוב היושר שלו נתפסה בו ירוקת. הוא מסתכל, הוא מתפעל, הוא אומר, בקבוק כזה על שולחן כזה יקר, הוא מסתכל, רואה אותו בא על הבית, אומר לו, בטח אתה מתפלא, מה הבקבוק הזה? אומר לו, כן. אומר לו, תדע לך שפה השולחן הזה עולה יקר, אמר לו, אני רואה, זה הבקבוק הזה מזכיר לי משהו מהעבר. אומר לו, אולי תספר? אמר לו, לא, לא, לא. אז התחילו ללחוץ, תספר. אמר להם, בסדר, אני אספר. אומר להם, כשאני הייתי קטן, הייתי גר באמסטרדם. וסבא היה כאן באיטליה. כשסבא התבגר מאוד, אז העסק, היה לו עסק, צפלה קצת. אז הוא ביקש עזרה מההורים, אז ההורים שלחו אותי. אני בתור בחור חזק, נכנסתי ישר לעסק, סידרתי את המחסנים, הערתי פנים ללקוחות, ובתוך כמה שבועות חזר העסק לקלמותו. ואחר כמה חודשים, הניב קצת רווחים. ולאחר כמה שנים, נעשינו אני וסבא רשת באיטליה. ונהיינו עשירים ביותר. אבל כל ערב היה לי שיעור תורה עם סבא. והייתי שומר מצוות, הייתי מתפלל בבית כנסת, במניין. הייתי שומר שבת כראוי. הייתי מברך על כל מה שאני אוכל ושותה. ממש יהודי שומר תורה ומצוות כשר. יום אחד, סבא נפטר. הוא מספר שהוא ישב שבעה, וישר לאחר השבעה הוא פותח את הצבא, הוא רואה שסבא הוריש לו את הכל, את כל הנכסים. אמר, בין יום נהפכתי למיליונר. עד עכשיו החתימה הייתה של סבא, מעכשיו שלי. הוא מספר, המשכתי עם החיים, עשיר מאוד. יום אחד החלטתי שאני לא חייב ללכת להתפלל מנחה במניין, התפללתי בעסק. אבל ברגע שפותחים את הפתח ליצר הרע, זה לא נגרמר כאן. זה מתמשך. והנה עוד יום עובר, ועוד יום עובר, והפסקתי גם להתפלל ערבית, וגם שחרית, הייתי רק מניח תפילין בבית. ומזה גם הפסקתי עם התפילין, ועם הברכות, ועם השיעור תורה, בכלל כבר מזמן, עד שהתחיל לחלל שבת, והתחיל גם לאכול לא כשר, ודברים נוראים ביותר. הוא מספר הכל, הציצית שהייתה בבגד ירדה, הכיפה ירדה, הכל, כל היהדות שלו ירדה. הכל ירד. הדבר היחידי הוא מספר, גם המועדים, אפילו החגים לא שמר. באיטליה, ארץ נחר, דבר יחידי שנשאר לו, שכל פעם שהיה עובר ליד בית כנסת, היה מרגיש שסבא מסתכל עליו, התבייש, אבל איך שהיה מגיע למשרדים, הפקידים, הפקידות, שוכח את הכל. עד אותו יום, זה היה יום שישי, לפני שבת, עוד לא נכנסה שבת, פרשת ויגש. והנה, הוא מספר, הוא הולך מהמשרדים הביתה. הוא גם התחתן עם יהודיה, אבל הייתה כמו גויה לפי המעשים שלה. נולדו לו בנים, והוא שם אותם בבצי ספר של גויים. כלום, שום דבר מהיהדות לא נשאר. ואז הוא מספר, הגעתי, התקדמתי הביתה, פתאום אני שומע קול של ילד בוכה, בוכה, מה זה בוכה? צעקות, צרחות, בוכה באמצע הרחוב, בוכה, בוכה. אמרתי לו, ילד, מה קרה? הוא החזיק בקבוק שבור. אומר לנו, אומר ככה, אומר, אנחנו היהודים, כוונה שהוא מתייחס אליי כמו גוי, אנחנו היהודים, אצלנו היום חנוכה. ואז אבא מאוד עני, והוא אסף פרוטה לפרוטה כבר כמה חודשים, והוא שלח אותי בבוקר לקנות שמן זית לחנוכה. אמר לי, בני, תשמור על זה, אין לנו יותר. לקחתי את הכסף, הלכתי לחנות, הגעתי לחנות, נתתי את הכסף, לקחתי את השמן, ואני באתי והלכתי, והוא מספר, הנה, אתה רואה, הבן הזאת נפלתי ונשבר, והוא מתחיל לפקוד ובוכה, בוכה. אומר, נחמרו רחמיי על הילד, תראה איך הוא בוכה, תראה מה מעניין אותו ומה מעניין אותי. תראה מה מעניין אותו ומה מעניין אותי. ישר הוצאתי 10 לירות מהכיס, נתתי לו, קח את זה. הוא פניו, אמרתי לו, לך תקנה מאבא, אבל חכה רגע, תן לי את הבקבוק הזה. הוא נתן את הבקבוק, לקחתי, הרגשתי התעוררות. איפה הגעתי? איפה הגעתי? הילד הזה, תראה איך הוא בוכה על מצווה שאני שכחתי, מה אני גוי? מה אני לא יהודי? החלטתי ללכת הביתה לעשות משהו. תוך כדי אני נתקל במודעה, הגיע מגיד משרים מארץ הקודש, היום ייתן דרשה בבית הכנסת. אמרתי, מה לי ולדרשות? אבל זה סימן מהשמיים, אני אלך. והנה הוא מספר, הגעתי לבית הכנסת, מלא אנשים. מפלפ מלא מלא. והדרשן התחיל לדבר על פרשת ויגש. ויגש אליו יהודה, למי? ליוסף. ואומר לו, איך אעלה אל אבי, איך אני אחזור לאבא, ליעקב, לארץ כנען, והנער איננו איתי, בנימין, אני לא אביא לו, איך אעלה, ופתאום הוא שינה. הוא אמר, איך אעלה אל אבי שבשמיים, אחרי 120 שנה.
והנער זה הנשמה שנתן לי, נשמה תאורה, איננה איתי, לכלכתי אותה בעולם הזה. מה אני אגיד לבורא עולם? מה אני אגיד לבורא עולם אחרי 120 שנה למעשים שלי? הוא ישאל אותי, בני, אתה שמרת את התורה הקדושה שנמצאת בהיכל בבית הכנסת, ששם כתבתי לך, שמור את יום השבת לקודשו, שמרת? כבד את אביך ואת אמך, כיבדת? וקשרתם להיות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך, הנחת תפילין? שמרת כשרות? שמרת טהרת המשפחה? שמרת את הבקשות שביקשתי? מה אני אגיד לבורא עולם? ואז הוא התחיל להגיד איך אלה אל אבי, והוא מספר אותו אדם, ישבתי בין הקהל והתחלתי לפרוץ בבכי. מה אני אגיד לבורא עולם אחרי 120 שנה? יצאתי החוצה ואמרתי, הוא כך אמר, שהוא נשבע שהוא חוזר בתשובה. כך אמר, הוא נשבע שהוא חוזר בתשובה. ישר החלטתי להתעשת, יום ראשון בבוקר עשיתי כנס של כל הפועלים, כל העובדים, כל הרשת. אמרתי להם, מהיום, כל העסקים סגורים בשבת. וכולם התרעשו, ממש נהיה מאומה גדולה. מה קרה? אמרו לו, אולי אפשר, גוי על ידי גוי. אמרתי להם, שום דבר, העסק סגור בשבת. דיברתי עם אשתי, היא הבינה, התחלנו לשמור את טהרת המשפחה. לקחתי את הילדים מהבתי ספר של הגויים, שמתי אותם בבית ספר של יהודים. חזרתי להתפלל במניין, קבעתי לעצמי שיעור תורה, התחלתי לאכול רק כשר, התחלתי לתת צדקות, שמתי ציצית קטן בבגד, תלית קטן בבגד, והתחלתי לשמור מצוות מחדש. לא הפסקתי, המשכתי לעבוד, והעסקים, כמו שאתם רואים, שגשגו עוד יותר. אבל מה עשיתי? כדי שלא תחסר לי ההתפעלות, ההתרגשות שהייתה לי כשראיתי את הילד, קניתי את השולחן הזה של הכסף, ולקחתי את הבקבוק, אותו בקבוק שמן שבור, ושמתי את הבקבוק הזה על השולחן. וכל יום שאני חוזר מהעבודה, אני מגיע הביתה. אני פותח את הדלת, מה אני רואה? אני רואה את הבקבוק הזה מולי. והבקבוק הזה מזכיר לי, יום אחד אני אצטרך לצאת מהעולם הזה. הדבר היחיד שהוא בטוח לאדם זה יום המיטה. יום אחד אני אצטרך לצאת מהעולם הזה. ישאל אותי אבי שבשמיים, בני, עשית את מצוותיי? אני אגיד לו, ריבונו של עולם, כן. הבקבוק הזה מזכיר לי את זה כל יום, את היהדות שלי, מאיפה באתי? מאיפה באתי, למי אשוב? אני אסכם את הדברים, צופים יקרים, בדברי חז"ל בגמרא הקדושה, שכשתינוק מגיע לעולם, כמה זמן לפני, ישנו מלאך שנקרא לילה. המלאך הזה ממונה על הדבר הזה. הוא שואל את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מה יהיה עם נשמה זאת? יהיה עשיר או אני? נקבע. נקבע, המזל של האדם נקבע. לא משנה באיזה עסק הוא יעסוק. מה שהוא יעסוק, יש לו ברכה. למה? נקבע לו מזל מרגע שהוא נולד. יהיה עשיר. או אני, תלוי. השאלה השנייה שהוא שואל, יהיה חזק או חלש? גם את זה קובעים. יש אנשים חזקים, יש אנשים יותר חלשים. הדבר השלישי, יהיה חכם או טיפש, יש אנשים כישרוניים מאוד, יש אנשים פחות, זה נקבע מראש. הדבר הרביעי שהוא שואל אותו, יהיה רשע או צדיק? פה לא, אין תשובה. וכאן אומר רבי חנינה, הכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים. מה זה הכל בידי שמיים? כל מה שקורה איתך במשך כל החיים שלך, זה בידי שמיים. דבר אחד ביד שלך, אתה קובע אם להיות צדיק או הפוך, זה ביד שלך. אתה קובע לעצמך אם להדק את הקשר שלך לבורא עולם על ידי המצוות או לא, זה תלוי בך. אם אותו יהודי מחליט להגיד שמע ישראל עם תפילין בבוקר, או ללך לבית כנסת בשבת, זה בידו, זה תלוי בו. מעשיך יקרבוך, מעשיך ירחקוך. יהי רצון שנזכה להדק את הקשר עם אבינו שבשמיים. אני מאחל לכל הצופים כל טוב וברכה מרובה.